שלום לכם ממועדון התיאטרון שביפו. בעוד כמה רגעים יתחיל כאן ערב לכבוד היילה סלאסי במסגרת התוכנית חיים של אחרים עם ערן סבג, ערב שכולו בהפקת גל"צ. האולם כאן מלא כבר במאות אנשים שהגיעו לשמוע על הדמות המסקרנת של קיסר אתיופיה האחרון. אנחנו מיד נעבור ככה לפתיחת הערב עם ירון דקל, מפקד גלי צה"ל, שיישא דברים. בינתיים נספר לכם שהיילה סלאסי, מי שנחשב מצד אחד לקיסר שקרב את אתיופיה למערב ולעולם המודרני, מצד שני קיבל הרבה ביקורת על המנהיגות שלו בזמנים שאתיופיה... ערב טוב לכולם. הנה ירון דקל, מפקד גלי צה"ל, פותח את הערב. לילה טוב לכולם. לי קוראים ירון דקל ואני מפקד גלי צה"ל. לא באתם לשמוע אותי וזה בסדר, כי אני תכף יורד וערן סבג עולה, אז כולם להיות רגועים. אם מישהו חש מבולבל הכל בסדר. מאוד מאוד כיף לראות קהל כזה גדול במועדון התיאטרון ביפו ובשידור חי בגלי צה"ל. ואני יכול לספר לכם שהערב הזה על קיסר אתיופיה נולד לפני כמה שנים, הגה אותו ערן סבג, והערב, צריך לומר בכנות, אנחנו כאן כולנו כדי להגשים את חלומו של ערן סבג. אז זו האמת. ערב כזה, לעניות דעתי, והוא יהיה ערב מדליק ומהנה, יכול להתבצע באמת בתחנה ציבורית. כל הזמן שומעים בחדשות, תאגיד השידור הציבורי, כן יהיה שידור, לא יהיה שידור ציבורי. זה שידור ציבורי. גלי צה"ל זה שידור ציבורי. וגלי צה"ל מקדמת גם הרחבת דעת וידע והשכלה, וגם הנאה לצידה. ואני מאוד שמח שהשבוע במחקר שפורסם על ידי אוניברסיטת בר אילן ואוניברסיטת חיפה, כלי התקשורת שבו הציבור נותן את מרב האמון הוא גלי צה"ל. כשמדברים על קיסר אתיופיה, וערן ידבר עליו בהרחבה, אי אפשר שלא להזכיר את קליטת יוצאי אתיופיה בישראל, ואני גאה שחיילים רבים מאוד יוצאי אתיופיה משרתים בגלי צה"ל בתפקידים שונים, ובמיונים שהיו לתחנה שלנו לפני שבוע הגיעו רבים, וזה בעיניי נהדר. לסיום, מילת תודה לכמה שבלעדיהם הערב הזה לא היה מתקיים. איתי זילבר, העורך הראשי, צורי רוקח, המפיק הראשי של גל"צ, והחיילות אחינועם קפון ויובל שילר. הם עבדו מאוד מאוד קשה כדי שאנחנו כולנו נהנה והערב הזה יצליח. וממש בסוף, ערן סבג. ערן סבג, שהיה לפני הרבה שנים חייל בגלי צה"ל, ואז גילינו אותו. אני אגלה לכם שלפני זמן הצעתי לערן לעבור מ-10 בלילה לשעות הפריים טיים. אבל הוא רצה להישאר בכוך שלו ב-10 בלילה, ואנחנו כולנו כיבדנו את השעה שלו, את האהבה שלו, את הבלוז שלו, ואין עוד ערן סבג כמוהו. אז אנחנו מתחילים חיים של אחרים, קיסר אתיופיה, היילה סלאסי. עכשיו במועדון התיאטרון ביפו, בשידור חי בגל"צ, כי גל"צ זה מה שקורה עכשיו, וזכות הדיבור לערן סבג. Greetings. זכות הציבור, זכות השידור והדיבור היא לאמיר זוסקוביץ'. אמיר זוסקוביץ' מלווה מהערב הראשון, אז Green Onions, סלאסי. היילה סלאסי זה מתחיל עכשיו, היילה סלאסי ערן סבג.
Alright. לא מתוכנן. טוב, אז האמת שזה לא הגשמת חלום שלי, זה הערבים שאנחנו עושים, זה הרביעי במספר. הם על אנשים שנוכחים, קיימים, הולכים איתנו כחוט השני בתוכניות. והיילה סלאסי הוא כל כך קרוב, ולכן לקח לנו הרבה זמן עד שהוצאנו את הערב הזה לפועל. כל האנשים שבאו לפה הם טהרת ההתנדבות, טוטל, אז רספקט לכל אחד מהם. אנחנו לא באנו להלל, יאמן, אנחנו לא באנו להלל את היילה סלאסי. כסוציאליסטים אדוקים עבריים פועלי ציון אנחנו דוחים את המונרכיה, אנחנו דוחים את שלשלת היוחסין באשר היא, אנחנו רוצים להחליף מדי פעם את האנשים שאוחזים בהגה השלטון, וכידוע היילה סלאסי, היילה סלאסי the first היה קיסר מ-1930 עד 74, זה די הרבה זמן, אבל היילה סלאסי קרוב מכיוון שהוא אפריקה, מכיוון שאתיופיה היא אפריקה. הרבה פעמים בהיסטוריה כשאומרים אתיופיה מתכוונים אפריקה. אנחנו גם דיברנו הרבה בתוכניות על כך שארץ ישראל היא חלק מאפריקה, סין, אנחנו אפריקאנס. לא ברור לי מה הקטע עם המונדיאל והאירוויזיון, אנחנו אפריקה ואנחנו עושים כבוד לאפריקה, זו היבשת היחידה שנראית כמו לב וזה הלב שלנו. והיילה סלאסי שיקף יותר מכל בעינינו על דעת כל הארכיון והפועלות והפועלים של התוכנית את העמידה של אפריקה מול הקולוניאליזם האירופי. אתיופיה כזכור לכם זו המדינה היחידה באפריקה שקיימת שם לפני בוא הקולוניאליזם ומעולם לא נכבשה. Yes, היה. זוסקוביץ' מכליל, מהפועלים של כליל, הפועלים הבלתי מזדהים. Alright, אז היילה סלאסי נולד ב-1892, הומלך לקיסר, או בעצם המליך על עצמו, הוא יצר את התנאים שבהם הוא יהיה קיסר אתיופיה, אפשר לומר אפילו קיסר אתיופיה הראשון במובן הקיסרי וגם האחרון. זאת אומרת צריך להיות פה בעצם היילה סלאסי הקיסר הראשון והאחרון של אתיופיה. ב-1930 חודש נובמבר הוא חודש קריטי, אפשר לומר, הוא מאוד סימבולי לעניין של היילה סלאסי ושל אתיופיה. בראשית נובמבר, ב-2 בנובמבר הוא הוכתר, היה coronation day ב-2 בנובמבר 1930, וב-23 בנובמבר 1974, מישהו זוכר מה היה? מה היה ב-23 בנובמבר 1974 חוץ מחגי ארליך? ההוצאה להורג של 60 אנשי המשטר של היילה סלאסי על ידי המהפכנים, על ידי החונטה של הדרג שהשליטה שם דיקטטורה עד שנות ה-90. 60 איש מאנשי משטרו של היילה סלאסי הוצאו להורג, ואנחנו נמצאים בחודש הזה בתחילתו ההכתרה ובסופו 44 שנים אחר כך ירידתו של היילה סלאסי מכתר המלכות. אני רוצה לקרוא קטע שנכתב בעיתון דואר היום, וזה מעניין שב-1930 הגיבו מהר, כי כבר ב3 בנובמבר בבוקר למחרת דואר היום פרסם את הידיעה הקצרה הבאה שנקראת הכתרת רס תפארי. כידוע היילה סלאסי נולד בשם תפארי מקונן, אחר כך הפך להיות רס, ומכאן רס תפארי. אז דואר היום ככה עיתון טיפה רוויזיוניסטי, כזה מהאגף הרוויזיוניסטי, איתמר בן אבי, זה חשוב לזכור גם את זה. אם כן, מדווחים מאדיס אבבה, רס תפארי הוכתר בכתר מלכי המלכים, נגוס נגסט, סין, נגוס נגסט, הוכתר בכתר המלכים וקיסר אתיופיה. בתוך מחזות נהדרים, טקס ההכתרה נערך בכנסייה
שנבנתה לשם כך, כל אמת. הקיסר נסע מהארמון אל הכנסייה בכרכרת ההכתרה, שהייתה שייכת מקודם לווילהם, קיסר גרמניה. מח שמו. ורתומה, ל6 סוסים אוסטרים צחורים. בדיווחים אחרים סוסים בלונדים. בתחילה קראו תפילות, וכאן יש הערה לא נעימה, דת הכושים היא צורה פרימיטיבית של הנצרות, כתבו בדואר היום, ואחרי כן הכתיר אותו ראש הבישופים, הקיסר, שב לארמון, ושם קיבל את ברכותיהן של המשלחות מחוץ לארץ. בין החגיגות נכללה הסרת הלולט מעל פסלו של הקיסר מנליק, זה סיפור מאוד מעניין, מכיוון שמי שאמור היה להיות קיסר היה אמור להיות הנכד של מנליק השני, ולא הוא. היילה סלאסי נכנס לתוך השושלת. תזמורת אוניית המלחמה הפריטית ניגנה את ההמנון הלאומי הכושי, היינו האתיופי. בואו נראה את ההכתרה. עכשיו אנחנו רואים סרטון כאן מעל הבמה, סרטון מיום הכתרתו של היילה סלאסי. אנחנו רואים את התערוכה החגיגית ואת הרכב שבו יושב סלאסי בדרכו לרגע ההכתרה. השנה היא 1930 וסלאסי מתקדם ככה בבגדים חגיגיים מאוד ביחד עם בני משפחתו ומתכונן לנאום ההכתרה שאנחנו ממש נשמע עכשיו ואפילו נזכה לתרגם אותו. כדי להוציא לפועל את העושר הנמצא בארצנו ולשפר את מצב בני עמנו, אנו צריכים לשתף פעולה עם מנהיגי אומות העולם באהבה. ובכדי שדברים אלו יקרו, תקוותנו שכל מנהיגי אומות העולם יסייעו וישתפו פעולה. כך, היילה סלאסי, מיום ההכתרה שלו. שמואל קלדרון, קצין אוסטרו-הונגרי במלחמת העולם הראשונה, ניסה לעשות ברית נגד היילה סלאסי אבל לא הצליח. משמעות מנהיגות אינה שליטה. העולם לנצח יהיה מלא באנשים שישאפו לשלוט באחרים. טבעו של מנהיג אמיתי הוא אחר. הוא מחפש לפעול בדרך שבאמת תיטיב, הוא מעורר השראה באחרים לפעול לפיו ונושא בגאון את לפיד החוכמה. מנהיג אמיתי מוביל את הדרך לחברה לממש באמת ובתמים את שאיפותיה הגדולות. אומנות המנהיגות היא ביכולת לגרום לאנשים לרצות לעבוד עבורך, בעוד שהם אינם באמת מחויבים לכך. מנהיגים הם אנשים שקובעים סטנדרטים גבוהים יותר, לפיהם הם שופטים את עצמם ולפיהם הם מוכנים להישפט. המטרה הנבחרת, הדרישות שהוטלו, לא נועדו לאלה שמונהגים בלבד. קבלה בלב שלם של הדרישות שנוצרו בשל סטנדרטים גבוהים יותר, היא הבסיס של ההתקדמות האנושית. עלינו לזכור, אהבת איכות גבוהה יותר היא חיונית למנהיג. המנהיג האמיתי הוא זה שמבין שהוא כלי בידיו של אלוהים, הוא מקדיש עצמו להיות מדריך לרגשות ולשאיפות של האנשים. Give thanks, קלדרון, I love you. אני קורא לחברים היקרים, ליעקב לילי ולאנסמבל עד יבוא. עולים לבמה עכשיו יעקב לילי ואנסמבל עד יבוא, כמו שציין ערן סבג, והם מתחילים כבר לנגן עם הכלי הייחודי שעליו מנגן יעקב לילי. אנדמן המשאצ'ו. הקירר. אז יעקב לילי כבר מתכונן, מחזיק את הקירר שלו, כלי נגינה אתיופי מסורתי, והם הולכים לנגן עכשיו קטע מיוחד שהם הכינו לכבוד הערב הזה, לבושים בבגדים מסורתיים, עם תופים מיוחדים. הם כמו שקט, ג'מה. האווירה בקהל מאוד רגועה,
אנשים מסתכלים ככה על תמונתו של היילה סלאסי שמוצבת בגדול מעל הבמה. ערן סבג יושב לו על קורסה ומלווה את כל ההתרחשות. והנה הם מתחילים. ערב טוב. ልቤ የተነሳ ልቤ የተነሳ ምሎ ሲከሰት በይሁድ አንበሳ በይሁድ አንበሳ አጋር ብልት አጋስዮ እግዚአብሔር ሰምነገድ ንጉሥ ቀዳማዊ ንጉሥ ቀዳማዊ አለኝ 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 ታሪካቸው ክባብ ሆኖ አፍሪካዊ ሆኖ አፍሪካዊ ጁዳ አንበሳ 4 ኪሎ ቢከትም 6 ኪሎ ትላፎቅ ትልቅ ዋርካ ለአንድነቷ ለአፍሪካ አራዳ ታቦቱ በፒያሳ ቀዳማዊ ንጉሥ ጁዳ አንበሳ ቀዳማዊ ጁዳ አንበሳ ግርማዊነቱ ግርማዊነቱ የራሴ ራሴ የአፍሪካ አባት ኃይለ ሥላሴ ግርማዊነቱ ግርማዊነቱ የራሴ ራሴ የአፍሪካ አባት ኃይለ ሥላሴ ጀሞ ኬንያታ ከምረኮባት መክረው ከግርማዊ ሆንኩ ከግርማዊ አርበኛ ጥቁር ቦታች አፍሪካ አትቤክ ዋኘት ሆኖ ቀዳማዊ ሆኖ ቀዳማዊ አብሮይ መኖር ጥቁር የሚፈታው ታላቅ ህልሜ ነበራቸው ህልሜ ነበራቸው አጋር ብልት አጋስዩም እግዚአብሔር ዘመነገድ ግርማዊነታቸው ግርማዊነታቸው ጁዳ አንበሳ 4 ኪሎ ቢከትሉም 6 ኪሎ ጥላፎቅም ትልቅ ዋርካ ለአንድነቷ ለአፍሪካ እነ ጆሞ ኬንያታ የኖራቸው ትልቅ ቦታ ከተፈሪ መክረውለታ ተሞከረ ዋና አፍሪካ አራዳ ታቦቱ በፒያሳ ቀዳማዊ ንጉሥ ጁዳ አንበሳ ቀዳማዊ ጁዳ አንበሳ ግርማዊነቱ ግርማዊነቱ የራሴ ራሴ የአፍሪካ አባት ኃይለ ሥላሴ ግርማዊነቱ ግርማዊነቱ የራሴ ራሴ የአፍሪካ አባት ኃይለ ሥላሴ Rastafari
יעקב לילאי, עם הקירר שלו. יעקב לילאי, ואנסמבל אדיאבו אדיאבו. אנסמבל. בדיוק. טיון מיוחד להיילה סלאסי. כפי שאמרתי קודם, נולד ב-1892, בן לאביו רס מקונן. לא קשור לשושלת הסולומונית, כפי שאתם יודעים, בית המלוכה האתיופי משייך את עצמו לזיווג העתיק יומין בין שלמה המלך למלכת שבא. והיילה סלאסי, כולם ידעו את זה וגם הוא עצמו ידע שהוא איננו קשור מבחינת שלשלת הדמים לזיווג הזה שבין שלמה המלך למלכת שבא. אבל בניצול של, נקרא לזה, מגמות פוליטיות, של ויכוחים, של עימותים, של מאבקים עם טוענים אחרים לכתר, כמו הנכד של מנליק השני, ליג' איאסו. היילה סלאסי בסופו של דבר הגיע ב-1930, ב-2 בנובמבר להיות קיסר אתיופיה, נגוס נגסט, מלך המלכים. זה תואר רציני שלא ניתן לכל אחד, זה לא רק נגוס, זה King of Kings, זה שהן שאן, כמו שקראו מי שזוכר לשאה הפרסי, ואנחנו אומרים רק על אחד מלך המלכים, וזה God Almighty. אז יש פה עניין, זה לא קיסר, קיסר הקיסרים ומלך המלכים, conquering lion of the tribe of Judah. הקשר העמוק בין הכנסייה האתיופית וההיסטוריה האתיופית לארץ ישראל ולירושלים דייקה, פיזית ורוחנית, לא פסח גם על היילה סלאסי, הוא היה פה כבר בשנות ה-20, אבל דעקה שבסך הכל 6 שנים הוא היה קיסר, תקופת הקיסרות הראשונה שלו נמשכה 6 שנים, מכיוון שב-1936, במאי 1936, איטליה עוד טרם היכנסה בברית עם הנציונל סוציאליסטים יימח שמם, החליטה לכבוש את אתיופיה, את חבש, אביסיניה, כחלק מההתרחבות הקולוניאלית האימפריאלית שלה, מכיוון שהאירופים, זה לא יאמן, אנגלים, צרפתים, כל אנשי ההומניזם הגדולים עמדו על הגדר כדי להחליט האם הם מרכינים ראש בפני הכיבוש של מוסוליני או עומדים לצד הנגוס, עומדים לצד היילה סלאסי. מדוע? כי אם אנחנו נגיד למוסוליני שזה לא טוב, הרי אנחנו נדחוף אותו לברית עתידית עם הנציונל סוציאליסטים, וכל עוד האיטלקים לא חתמו על ברית עם הנאצים, אין לנו מה להפטיר כנגד הדבר הזה. ובכן, אתיופיה לראשונה בהיסטוריה שלה הופקרה, מוסוליני נכנס לחבש, והיילה סלאסי נאלץ לגלות, כפי שגלו מאוחר יותר בשנות ה-40, 41, 42, ראשי הממשלות של המדינות האירופיות הגדולות. והמקום הראשון, הוא יצא דרך ג'יבוטי, המקום הראשון אליו הוא הגיע, מחוז חפצו המקלט, היה ארץ ישראל. קודם בחיפה, מכה לא פשוטה, הגיע ישר לחיפה. אז לא היה את כל הפן שיש היום, לא היה זה, לא היה... הגן של הבאים היה פחות מטופח, כך אומרים. בקיצור, מגיע לחיפה, אומר, קחו אותי מפה. מאוד חשוב להגיד שהוא בא עם אשתו הקיסרית, Empress Menen, the queen of the 12 tribes of Israel. אז Empress Menen, הקיסרית מנן, אשתו אהובתו, באמת היו זוג מאוד נחמד, עוברים לירושלים, גרים בשדרות בן מימון 6, מי ש... הנה, נרשמים במרשם האוכלוסין, אין מקום לחנייה, השכנים לא נעים, ליד זקסל התופרת ומשה זמורה, אם צריך קצת אדבוקציה, לעשות קצת שנור, כל זה, זלצמן בטח אמרה לו, למה אתה פה? בוא אליי לפנסיון. פנסיון קרולה. הוא אמר לה, לא, איפה את? בדון אברבנאל, אני נשאר בשדרות בן מימון. האמת שהיילה סלאסי בסך הכל היה פה ממש זמן קצר מאוד, 2 ימים, ואז עזב כבר לאירופה, עזב לאנגליה, שם אגב הוא סבל מאוד באנגליה, מזג האוויר, התגעגע לארץ, התגעגע כמובן לאתיופיה, אבל עשה למען עמו בגלות, ואני רוצה שאנחנו נראה את כניסתו של היילה סלאסי שצולמה לארץ
ישראל. אנחנו עכשיו רואים סרטון שמראה את הגעתו לארץ של סלאסי בשנת 1936. גלות הגעתו של היילה סלאסי לפלסטינה היא מחזה מעורר רחמים. המשכו העצוב ומעורר חמלה של מאבק עיקש. אונייה בריטית מביאה את היילה סלאסי לפלסטינה, ליבו שבור, מדינתו הוכרעה בידי אויב חסר רחמים. הוא עצמו נאלץ לחפש מקלט אצל הבריטים. מלך המלכים הגיע לחיפה, אך קודם כל אוצרו מובל אל החוף. כמאה ארגזי עץ מורדים בידי המלכים המיומנים, אוצר שמוערך בשווי של כ100 עד 200 אלף פאונד. כל מה שניצל מחורבות האימפריה שלו. הנה, זו התמונה. התמונה, איזה מרגש, איזה דיוק היה לתמונות בשנים הללו. ברשותכם, ב10 במאי אני אקרא שוב מעיתון דואר היום. זה לא שהמנוי ואנשי דבר, אתם יודעים שאנחנו אוהבים לקרוא מדבר, אבל דואר היום מגיב כמו שצריך. קצת פיוטי פותחת הכתבה ואומרת, אפילו פני השמש, כי צריך להבין, היילה סלאסי אמנם בא עם כל הארגזים והמלאכים ועם האוניות, אבל הוא היה מושפל, הוא גלה מארצו, האיטלקים לראשונה, אחרי שבסוף המאה ה-19, את זה לא אמרתי, הרי האתיופים הביסו בקרב עדווה את האיטלקים, גירשו אותם מעל אדמתם בסוף המאה ה-19, כן? אבא של היילה סלאסי, רס מקונן, היה שם מפקד, היה שם גנרל, בגלל זה הוא רס, בקרב נגד האיטלקים. והאיטלקים חשו בחרפת עדווה. אחת הסיבות שדחפו את מוסוליני ב-36 לכבוש את אביסיניה שוב, את חבש, זה כדי למחות את חרפת התבוסה של עדווה. אז כשהוא הגיע לפה הוא היה מבחינה מסוימת מושפל וכפוף אל מול פני הגורל האכזר שמקדם את פני הבאות בעולם. הרבה פעמים מדגישים את מלחמת האזרחים בספרד בתור הפרק ההיסטורי שהתרים את מלחמת העולם השנייה. בל נשכח שאירופה מכרה קודם את אתיופיה לפשיסטים, וזה היה הסימן שאותו לא כל כך מלמדים בבתי הספר. אומרים כתבי עיתון דואר היום, אפילו פני השמש נראו לא כתמול שלשום, בשעה שהמוני אנשים נהרו אל תחנת הרכבת בירושלים. צעיף של עצבות אדומה ולוהטת היה פרוס על פני השמיים, ודיווח חדשותי. האמת שגם היום זה לא רחוק, זה גם כן, טוב, לא נדבר על כתבי החוץ וכל מה שהיה בבחירות עכשיו, מה זה יודעים. אם כן, צעיף של עצבות אדומה ולוהטת היה פרוס על פני השמיים, ותהלוכת האנשים על פני הכביש הרחב הייתה מגוונת בגלימות שחורות של דמויות נזירים ותושבים חבשים. אחד האנשים שהיוו השראה עבורנו, עבורי באופן אישי בלימודי אפריקה, ואני יוצק מים על ידה ואני אוהב אותו רק מהכתיבה, עוד לפני בטרם פגשתי אותו, וברוך השם בלס ג'ה זה רק התחזק כאשר נפגשנו, הוא פרופסור חגי ארליך מאוניברסיטת תל אביב. אז אני קורא לך 1930 עד 36 מכונה לפעמים הקיסרות הראשונה של היילה סלאסי, משום שבין 36 ל-41 הוא בגלות, וכשהוא יחזור תתחיל הקיסרות השנייה. אבל זה הפרק הטרגי הזה הוא שלמעשה בונה את היילה סלאסי כ-King of Kings. אז בבקשה. פרופסור חגי ארליך עולה לבמה. קודם כל אני רוצה לאכזב את ערן בקשר לנטייה הסוציאליסטית של חילופי שלטון. כשמלאו להיילה סלאסי 80, זה 23 ליולי 1972, רס אסרטה קאסה, זה מספר 2 בקיסרות, בא אליו, השתתח על הרצפה ואמר לו, אדוני, אתה כבר 42 שנה קיסר, ובעצם שליט אתיופיה מ-1916, שזה 54 שנה, אז אולי תנוח קצת, אולי תעביר חלק מהשלטון לבן שלך. אז היילה סלאסי אומר לו, קום, אתה רוצה שאני אתפטר, נכון? תגיד לי, דוד המלך יתפטר? זה בשקף קטן דמותו של היילה סלאסי. אבל כשהוא מגיע לחיפה על סיפון המשחטת הבריטית אנטרפרייז, הוא בעצם פליט לאחר 7-8 חודשי מאבק בגייסות הפשיסטים. אתיופיה מוכת
מוסוליני בעצם מאפשר לו לברוח, אבל רבים מהאתיופים האחרים אומרים לו, תיפול על חרבך כמסורת קיסרי אתיופיה, למה אתה בורח? והרגע ההשפלה הגדול הזה, זה השפל הגדול בחייו של היילה סלאסי, והקפטן של הספינה הזאת, אנטרפרייז הבריטית, אומר, כשהוא עלה על סיפון האונייה, היה לו מבט של חיה ניצודה. ובכל רועד הוא שאל אותי, am I safe here? אני כאן בטוח. אמרתי לו, you are like in the Bank of England. זו הייתה הפעם הראשונה שקמצוץ של חיוך העיר את פניו. אז מהנחיתה הזאת בחיפה, הוא לא מבלה בחיפה יותר מאשר 2-3, עולים על הרכבת לירושלים, מגיעים למעמד הזה שתיארת, שהוציא הרבה תיאורים פיוטיים, גם מבני היישוב פה, כי זה היה באמת איזה אות ליישוב כאן מאוד מודאג ומאוד חרד ממה שקורה באירופה, מה אירופה הברוטלית יכולה לעשות לאריה יהודה. אז בתולדות היישוב זה היה באמת איזה סימן חשוב ומעניין. בשביל היילה סלאסי מהיותו נגוס הציון, מלך ציון, אריה יהודה, לבוא לירושלים זה היה כמעט דבר טבעי. לאתיופים הייתה כבר זיקה לירושלים, היו כבר 20 בתים, מנזרים, כנסיות, ולבוא מג'יבוטי לכאן זה היה בשבילו מאוד משמעותי. כמו שראיתם בבן מימון 6, המקצוע קיסר אתיופיה, הוא שכר את האדירה, לפני זה הוא גר במלון המלך דוד. כולו, כמו שערן אמר, שבועיים. השאיר פה את המשפחה, את הקיסרית מנן, את בניו ובנותיו, ובעצמו יצא לאנגליה. ירושלים הייתה משהו מהעבר הנוצרי, אבל הוא ידע שהעתיד נקבע וייקבע באירופה, באירופה המדרדרת לקראת האסון שלה. והוא יוצא לאנגליה ומגיע עוד פעם לתחנת ויקטוריה, אחד שב-1924 כנסיך הוא התקבל בכבוד מלכים, המלך ג'ורג' החמישי ואשתו, כולם היו שם. הפעם כשהוא בא לשם ב-27 למאי 36, סליחה שאני מנדד על תאריכים, אז כמעט שלא באים לבקר אותו. בשביל האנגלים הוא דבר מביך, an embarrassment. הם הרי אפשרו למוסוליני לכבוש את אתיופיה, הם קראו לזה תסמונת הפטן, שהפטן בולע כבשה, הוא נרדם לכל החורף. אז הם קיוו שמוסוליני יבלע את אתיופיה ולא יצטרף להיטלר. היה רק גוי אחד שאמר, אין דבר כזה, פשיסט שיחבור לנאצי, זה היה ווינסטון צ'רצ'יל, אבל הוא היה באופוזיציה. ממשלת בריטניה לא רצה את הדבר המביך הזה, שקוראים לו היילה סלאסי. אבל הוא בא לשם בכל זאת, לא הייתה ברירה, חלק מדעת הקהל תמך בו, בייחוד סילביה פנקרסט הפמיניסטית, מלכת החלוצת יש תמונות של הפגנות של סופרג'יסטיות באנגליה בזמן המלחמה האיטלו-אתיופית. יחידות עומדות ברחוב עם בהפגנה למען אתיופיה. כל ככה... זה סילביה פנקרסט, שהבן של ריצ'רד פנקרסט עדיין חי, הוא גדול האתיופיסטים, אבל היא באמת חיברה בין הדחף הפמיניסטי הזה לבין מוסוליני האנס הברוטלי, ויצרה, וגם הקימה עיתון, והייתה דעת קהל לטובת היילה סלאסי. הוא שעה בלונדון, הנדבן היהודי אלי כדורי נתן לו לגור באיזשהו מקום, שעה איזה שבועיים, יחד עם שני נאמניו, רס קאסה ורוי וולד סלאסי, עלו על רכבת שהובילה אותם לג'נבה, לנאום בפני חבר הלאומים. אז בוא נראה את הנאום הזה, הוא תועד, וזה פשוט קטסטרופלי, זה מחזה טרגי, לראות את הדבר הזה. היילה סלאסי מגיע אל חבר הלאומים, מה שיהפוך להיות League of Nations, מה שיהיה האו"ם מאוחר יותר, צריך לזכור 36. בוא פשוט נראה את הקטע סך לפי תומות. כן, עם ההגעה לירושלים ולחיפה זה השפל הגדול, הנאום שלו כמה שבועות לאחר מכן בחבר הלאומים, הנציח אותו בהיסטוריה. אז בבקשה, בוא נראה את זה ואז נמשיך. מדובר בנאום ז'נבה, שנת 1936. בינתיים הנגוס, מלך בז'נבה, ארמון חבר הלאומים נראה ברקע, והוא מגיע להציג את בקשתו למדינות. עוד מעלתו היילה סלאסי, אומרים לו שם קיסר אתיופיה, והוא פותח את הנאום המאוד מפורסם, נאום ז'נבה. אדוני הנשיא, הוא פותח,
ומהרקע אתם שומעים את עוצמת קריאות הבוז והשריקות, גם מחיאות כפיים לטובתו. והוא אומר במאורע חסר הנעימות הזה עמד היילה סלאסי בדממה מכובדת, מחכים שהמהומה שנוצרה בידי עיתונאים איטלקים תפוג. אז בשפתו הציג את פנייתו הדרמטית. שמולי קלדרוני. הבקשות של נציגיי שפנו אל חבר הלאומים נותרו ללא מענה. לא התייחסו אל נציגיי. זוהי הסיבה שאני החלטתי להגיע בעצמי, להיות עד כנגד הפשע שמבוצע כלפי עמי, בכדי לתת לאירופה הזרה לגבי האבדון שמחכה לה, אם היא תחליט להשתחוות לפני המעשה שנעשה. בזמן שעמי מאוים בהשמדה, כאשר התמיכה של חבר הלאומים יכולה להדוף את המכה הסופית, יורשה לי לדבר בכנות, בלי התאפקות, בכל הישירות, כמו שנדרש על ידי חוק השוויון בין חברי חבר הלאומים. ובכן, מלבד ממלכת האל, אין שום מדינה על כדור הארץ שהיא עליונה לאחרת. במקרה שממשלה חזקה תגלה שהיא יכולה להרוס עם חלש בלי עונש, אז זאת השעה של העם החלש לפנות לחבר הלאומים שייתן את שיפוטו בכל גילוי הלב. אלוהים וההיסטוריה יזכרו את שיפוטכם. היום זה אנחנו, מחר זה אתם. קלדרון, פרופסור ארליך, למעשה את המשפט הזה היום זה אנחנו, מחר זה אתם, או מחר יבוא תורכם, הוא לא נאמר באמת בנאום. זה בעצם רוח הנאום כולו, והוא נזכר המשפט הזה בהיסטוריוגרפיה לזכותו של היילה סלאסי, למרות שהנאום שלו היה הרבה יותר מפורט ופחות רומנטי מבחינת הסלוגן המפורסם הזה שנשאר שם. כן, זה במסגרת לא חשוב מה עשית, חשוב איך דווח בעיתון. אחד העיתונאים הכתיר את זה ככה, היום אנחנו מחר אתם, המילים האלה, ההיסטוריות האדירות האלה לא נאמרו. אבל זה בעצם מה שאמר היילה סלאסי לחבר הלאומי. הוא אמר, הפשיסטים השתמשו נהנינו בגז, הם יעשו את זה גם לכם לאירופים. אבל עיקר הנאום שלו היה באמת ההפקרה של אומה קטנה, אתיופיה הייתה חברה בחבר הלאומים, ההפקרה של אומה קטנה לברוטליות הזאת, ואכן באמת בעקבות הברוטליות הזאת חסרת המעצורים והכישלון של הבריטים והצרפתים להגן על אתיופיה, חבר הלאומים הלך להתכרסם, ודרך חורבן אתיופיה, אחר כך דרך מלחמת האזרחים בספרד, הפקרת צ'כיה, הפלישה לפולניה, החבירה של מוסוליני להיטלר, בעצם מלחמת העולם השנייה מתחילה בהפקרת אתיופיה. באותה תקופה, והיילה סלאסי לכן הוא סמל שכזה. אבל אפשר לראות מאחור את הקריקטורה המפורסמת האיטלקית, איך האיטלקים מרססים בגז כמו גז פליט בעצם, כאילו הם באים לחסל מקקים. אז חלק מהפרופוגנדה האיטלקית באותה תקופה. הגז. היילה סלאסי עצמו, בעוד העולם נכנס לדרמה הגדולה הזאת שהולכת למלחמת העולם השנייה, הוא נדחק כאילו לשוליים, הוא חזר ללונדון, שם בעצם לא היה לו מגורים, והוא יצא לעיירה באת' ממערב לאוקספורד, ושם הוא שכר בית, ושעה שם בעצם 4 שנים. פתחתי את העיתון של העיירה הזאת וראיתי תיאורים, איך הוא מסתובב עם הכלבים שלו, מחייך לילדים, מרים את המגבעת. באפריל 1940 הוא אפילו קונה מכונית מוריס 10. הוא לא יודע שהוא יצטרך למכור אותה תוך כמה שבועות, כי במאי 40 בעצם צרפת נופלת, מוסוליני חובר להיטלר, ומלחמת העולם השנייה באמת נכנסת. ואז הבריטים בעצם מגיעים למסקנה שהמקום היחידי שבו אולי הם יזכו לאיזשהו ניצחון, זה לכבוש את אתיופיה מידי האיטלקים. הם מרכזים צבא של 500,000 איש מסביב לאתיופיה. גם לוקחים סיכון, כי אם רומל
והאיטלקים יכבשו את מצרים, הצבא הזה ייפול. אבל זה הסיכון, זה הצ'אנס היחידי של איזשהו ניצחון לקראת, במהלך 1941. וצ'רצ'יל בעצם שולח את היילה סלאסי לסודאן, כדי שיכין כוח גרילה שיעזור לכוח הבריטי. ובאוקטובר 40 שולח אליו שם את הורד וינגייט מיודענו. זה שהקים פה את הגדעונים, בעצם הגרעין של צה"ל לעתיד. ווינגייט, מומחי הגרילה, מועלה מדרגת רב סרן לדרגת סגן אלוף, והוא יחד עם היילה סלאסי בחרטום מקימים את כוח גדעון. גדעון פורס, אותו כוח גדעונים שהוא כאן לימד את אבותינו פה איך להילחם מלחמת גרילה, הוא והיילה סלאסי נכנסו ינואר 41 לאתיופיה והתחילו את מלחמת הגרילה. אברהם עקביה השליש של וינגייט הנציח את זה בספר שיצא ב-44 עם וינגייט בחבש. חלק זה היה דבר מאוד מעניין לקרוא את היילה סלאסי every inch a king, אדם שמקפיד על כל זהותו מצד אחד, מול השלומפר הנצחי הזה וינגייט, שחצי שנה לא החליף חולצה, וגם היה מטיל את מימיו לגב מים לפני שהיה שותה. בריטים, נו, מה לעשות? לא, הוא היה טיפוס מאוד מיוחד ולוחם גורילה מקורי. הוא והיילה סלאסי בעצם הצליחו לעורר, כל הכוח היה 1,500 איש עם 4 מרגמות וכמה מקלעים. הם לא ניצחו את האיטלקים, אבל המסע הזה מינואר 41 עד 5 למאי 41, כשהיילה סלאסי נכנס חזרה לאתיופיה, לאדיס אבבה כמשחרר, והוא הקפיד שזה יהיה באותו יום, 5 למאי, שספורט מוסוליני נכנסו 5 שנים קודם לכן. מהלך המאבק הזה היה בעצם החזרת כבודו של היילה סלאסי, מרגע הבריחה שלו ב-36, אל הרגע שהוא בעצם התנועה הלאומית, הוא בעצם תנועת השחרור, הוא זה שעובר מכפר לכפר, ממקום למקום, ואוסף את הנאמנות של האנשים, ובכל מקום עובר את האמירה, ג'נהוי, הקיסר כאן. וזה בעצם תהליך תחייתה של אתיופיה, שמגיע לשיא, בירידה מארן טוטו לאדיס אבבה, ברולס רויס, מקדימה הולך, רוכב על סוס לבן וינגייט, את השיירה של כוח גדעון מוביל אברהם עקביה וקצין בריטי, וזה הרגע שבו אתיופיה מגיעה לשחרור שלה. אבל, אם יורשה לי עוד דקה, זה גם הרגע שבו המאבק של היילה סלאסי כסמל לעמידה מול פשיזם מגיע לתהודה העולמית, וזאת גם תקופה שבה מנהיגי אפריקה לעתיד, והאזור שלנו אפילו, מהפכני שנות ה-60, נרו ונאסר ונקרומה ונלסון מנדלה, הם בני 17-18 כאשר היילה סלאסי מתייצב כאביר המאבק של אפריקה ושל העמים המדוכאים כנגד התוקפנות המערבית, והם מתעצבים ברוח הזאת. ב-1962, פה אני מסיים, נלסון מנדלה, לוחם שחרור עדיין בראשית דרכו, מגיע לאדיס אבבה, והוא אומר, הוא כבר ברוח אחרת, לא הרוח של הקיסר המלוכני, אלא של מהפכן עם חזון חברתי פוליטי אחר לגמרי, אבל הוא אומר, שהפגישו אותי עם היילה סלאסי, ולחצתי את ידו, והרגשתי שאני לוחץ יד עם ההיסטוריה. הפרופסור חגי ארליך, שזוכה למחיאות כפיים. אני רק אגיד דבר אחד. אני כותב ביוגרפיה של היילה סלאסי, וזה יהיה גם שמה. לא, אל תהיה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. חגי ארליך עובד על ביוגרפיה חדשה על היילה סלאסי, שתיקרא ללחוץ יד עם ההיסטוריה. סוף כל סוף ביוגרפיה, לא רק קפושינסקי וכל החוקרים הגרמנים, בשפת עבר, בשפת עמנו. אז 1941 מתחילה הקיסרות השנייה ביתר תנופה, הוא המנצח, הוא היילה סלאסי על הסוס, הגנרל, כמו שאתם רואים פה מצד שמאל, אחר כך מומלץ עם הילדים לבוא ולהצטלם ככה על הפוסטר, משהו אולי לחתונה, אולי תחשבו. אז בואו נראה את חזרתו של היילה סלאסי לאתיופיה כמנצח ב-41, שימו לב איזה כבוד עושים לו כולם כשהוא חוזר.
עכשיו הוקרן סרטון נוסף. היילה סלאסי מגיע לאדיס אבבה, התמונות הראשונות. ביום השנה החמישי לכניסת הכוחות האיטלקים אל חבש, הוד מעלתו היילה סלאסי חוזר כמנצח לאדיס אבבה. נתיניו מקבלים את פניו בתשואות וחוזים מקיסרה מנהל את טקס ההודיה בקתדרלת סיינט ג'ורג'. מעשהו הראשון בחזרתו לכס המלכות של אתיופיה מלווה במפקדי צבא ובמנהיגים דתיים. היילה סלאסי מודה לאלוהיו לבנייתה המחודשת של מדינתו. Haile Selassie returns thanks to Almighty God for the restoration of his country. ראינו במהלך הסרטון. חברים יקרים, אזמרו פרויקט. פרויקט אזמרו. ערן סבג מזמין אותם לבמה. אנחנו ראינו בסרטון את ההמון האתיופי שמוחא כפיים ומריע להיילה סלאסי שחזר לארץ שלו. מקבלים אותו בהרבה מאוד כבוד. ופרויקט אזמרו מתכוננים כאן על הבמה. פרויקט ראשון מסוגו בארץ שמפגיש אומנים מתרבויות שונות ודורות שונים שיוצרים ומבצעים יחד מוזיקה אמהרית בפרשנות ישראלית מקומית, שירה אתיופית בליווי אקוסטי של שני אודים, קונטרבס וכלי הקשה מזרח תיכוניים. והם כבר נמצאים על הבמה ערוכים ומוכנים עם הקונטרבס הגדול והמרשים שם ברקע. ומתכוננים לבצע את השיר. פרויקט אזמרו. ערב היילה סלאסי כאן בגלץ, להפקת חיים של אחרים. ሰሜን ፍቅሬ የኔ ዘር ብዙ በጭረቃ ይዤሽ እንዳልጠፋ ብዙ ነው መዘዙ አምናለሁ በእናትሽ በአባትሽ ቤት ጮማ ሰልችቶሻል አትስኪ ከኔ ዘንድ አይገድሽም ልብ ይቀርብልሻል ልጅ አረጊቱ የኔ ዘር ብዙ ስንቱን ደጅ ልጽና ልማለድ ይዤሽ እስከ መግቢያ תודה. ያለች ሸክላ ሰሪ ድሃና ሶማዳሪ ማን አስተማራት ጥበቡን ገላፈር መሆኑን ሀቅ ስግድ ሰሜ ጄ አዝሚራ
פרויקט הזמרו עלו לבמה עם שתי רקדניות מסורתיות, כל הקהל רוקד, מאות אנשים נמצאים כאן באולם, יפהפה לראות. הקהל מוחא כפיים לשני הזמרים המשובחים שהופיעו כאן עכשיו ביחד עם שתי רקדניות מדהימות שרקדו כאן את הריקוד האתיופי המסורתי. סלאסי, ג'מאל. טוב, מישהו היה פה בערב הראשון שאנחנו עשינו לגורדון? מישהו היה בערב השני שעשינו לטרוצקי? זה ערב שקיבלנו איומים על החיים שלנו. טרוצקי ממש, קיבלתי טלפונים באקצנט של אתה לא עושה את הדבר הזה, רד מזה. מישהו היה בערב שעשינו לאורי צבי גרינברג שגם קיבלתי איומים, אבל פחות. אז גם על היילה סלאסי יש קונטרוברסליות, כמו שאתם יודעים. גם יש אנשים שמסתובבים ולא, יש להם בטן מלאה על היילה סלאסי. והעניין, הדבר המעניין הוא היחס, כפי שאמרנו, בין אתיופיה לארץ ישראל, קשר העמוק שלה לירושלים ולמקומות האלה פה, והקשר של היילה סלאסי ליהודים באתיופיה, לביתא ישראל, וגם לקבוצות קרובות ליהודים, נקרא לזה כך. אז אני קורא לבמה את החבר היקר, פסיל לגסה. ולפני שתישא את דבריך ואנחנו ככה נעשה איזה דיבור, אני רוצה לקרוא משהו שמצאתי אצל החבר קמרד ארליך, מכתב שיגר היילה סלאסי ב-12 באפריל 1924, כאשר הוא בעצם מרגיע מכתב של יהודים מאירופה ששולחים ככה בעניין התנכלויות ליהודים, הם רוצים לדעת מה המצב ולאן
הפנים הולכות, לאן הכיוון. אז כותב היילה סלאסי ב-12 באפריל 24. ההיסטוריה של האתיופים ושל עם ישראל מעידה כי שני העמים האלה קרובים בגזעם, וכי בנוגע ליהודים שנמצאים באתיופיה, נשתדל לתת תמיד להם את עזרתנו ולהגן עליהם ולשמור עליהם מכל רע. פסיל. תודה ערן. אני באמת בהזדמנות זאת, אני רוצה להודות לערן וגם לגלי צה"ל בכלל. עושים הרבה דברים טובים. נעשה את זה עוד, נעשה את זה. באמת, באמת, הרבה דברים טובים. תראו, שלדבר על היילה סלאסי, על היחסים שלו ליהדות ולאתיופים, יהודים במיוחד, זה מאוד קשה. עשה דברים טובים וגם עשה דברים לא טובים, אבל קיסר, מותר לו, אני חושב. אבל תראו, ישנם מספר מצומצם של אנשים שהיו קרובים אליו מקרב יהדות אתיופיה, וגם הגיעו לתפקידים מאוד בכירים. אפשר להתחיל עם תהדסה יעקב, אני מקווה שיוצאי אתיופיה שנמצאים פה הם מכירים אותו, אחד השרים הבכירים והכי משפיעים שהיו באתיופיה, למרות שרוב תקופותיו הוא לא כל כך הזכיר את יהדותו, אבל היה שר לשלושה משרדים ומאוד חשובים, חברתיים וכלכליים. היה פרופסור תמרת עמנואל, שהוא חי לאורך השנים גם בירושלים, הוא היה איש בכיר מאוד במשרד החינוך. במקרה נוסף גם זה דוד שלי, הוא היה ראש עיר גונדר, שהוא נתן לו את התפקיד הזה של להיות ראש עיר, אחד הערים הכי חשובות באתיופיה. אבל היילה סלאסי בעצמו, הוא הרגיש שהוא יהודי, לכן הוא לא נתן קרבה מיוחדת ליהדות אתיופיה בגדול. הוא אמר שאני משושלת שלמה, מניליק הראשון, יש לי דם כחול, יהודי, לכן אחרים אני לא מתייחס אליהם. בתקופה שלו יהודים שגרו בכפרים, הם לא קיבלו טיפול מיוחד כרגיל, זו תקופה פיודלית, הם היו הריסים לבעלי אדמות שהיילה סלאסי מינה אותם, זה לא היה פשוט ליהודים. בצד השני היה קשר מאוד הדוק עם ישראל, עד נדמה לי על מלחמת יום הכיפור, זה חגי יכול לתקן אותי, עד אז שהיה לו יחסים מאוד קרובים עם מדינת ישראל, והיחסים האלה תורגמו בהמון תחומים. אז גם בכל התקופות האלה ליהודים באתיופיה לא היה להם כל כך מקום, חוץ ממספר מצומצם של היהודים, ולא נתן לעלות, אלה שרצו רק לעלות לישראל, גם עלו לא כיהודים שיכולים לבוא לארץ ישראל ולהישאר בארץ ישראל. בזה גם אני לא רק מאשים אותו את היילה סלאסי, אלא גם מאשים באותו תקופה את ממשלת ישראל, שההיכרות ליהדות אתיופיה היה מספר מאוד מצומצם עד 1944. בסך הכל ליהודים לא היה, אני מדבר על היהודי אתיופיה, לא היה מספיק מקום מיוחד אצל היילה סלאסי, אני אומר עוד פעם ועוד פעם, בגלל שהוא בעצמו אמר שאני יהודי, למרות הוא היה נוצרי, אורתודוקסי, מאוד הדוק, ובשבילו הדת הנוצרי זה משולב עם הדת היהודי. לכן התקופה של היהודים באתיופיה זה לא היה מה ששונה בתקופות אחרות שהיו בהם, שאני מדבר על המלוכה. אבל אלה שבאמת שקיבלו תפקיד משמעותי ממנו והם התקדמו בחיים. היהודים כל כך רצו לבוא לארץ ישראל וזה לא היה להם הזדמנות. את ההזדמנות הזאת הוא לא נתן, אבל אני חושב שבסך הכל אפשר להגיד, היו מספר מצומצם ואנשים מיוחדים שעזרו גם לעלות לארץ. אני בסך הכל, התפקיד של היהודים לא כל כך היה מוגדר וזה לא היה מקום מיוחד בממלכה של היילה סלאסי. אתה ראית את היילה סלאסי, נכון? כשהיית ילד. בגיל, נדמה לי בגיל 6-7, המשפחה שלי הייתה גרה בעיר שנקראת דברה זית, זה 50 קילומטר מאדיס. זה עיירת קיץ של היילה סלאסי, שהוא היה מגיע כל סוף שבוע, ושכולנו היינו צריכים לצאת מהבית ולעמוד על הכביש, לקבל ממנו בר אחד, כאילו זה שקל אחד. זה אומר שהוא מחלק את הכסף, שבדרך כלל מסביבו עמדו הנסיכים שלו, הנכדים שלו, שהרי הנסיכים, ההורים נסעו במכוניות אחרות,
הנכדים הם נסעו עם המכונית שלו במרסדיס שלו, שהם יורדים ולנו נותנים כל אחד ביר, כאילו שאנחנו קיבלנו מאלוהים כסף. זה היינו שומרים את זה בתוך הבית, ושהיינו מספרים על זה לאורך השנים, נדמה לי שנשאר את זה עד גיל 18. אז במהפכה כבר השם שלו הוקטן, כמו שחגי ארליך התחיל להגיד, ואז שלא היה כל כך חשוב. אני רוצה להגיד כמה דברים על היילה סלאסי, חוץ מהקרבה שלו ליהדות או למקומות המיוחדים שנתן ליהודים. היילה סלאסי היה מלך שגם תרם המון לאתיופיה, בצד השני גם שיש בו הרבה ביקורת בגלל שהתקופה הפיודלית שלו, כמו שהתחלת להגיד, אתה אמרת שאנחנו סוציאליסטים ולא קל לנו לקבל את המונרכיה, את המלוכה. סוציאליסטים אוטופיסטים, לא מעשיים כאלה של... תראו, היילה סלאסי היה 44 שנים נדמה לי בשלטון, כמו שיש גם אחרים שהזכירו גם שהוא היה בתקופה של לג'יאס, הוא כבר היה מלך אפשר להגיד, בתקופה של מלכת זולית הוא גם אפשר להגיד שהוא היה מלך, שנאמר לו כמה פעמים שאתה צריך לעזוב את השלטון, והסטודנטים יצאו להפגין יום יום שביקשו שיעזוב את השלטון, שיהיה ממשלה אזרחית, בסוף בגלל שהוא היה כל כך דבוק לכיסא, שהחונטה הצבאית השתלטה, כתוצאה מכך דור שלם של הצעירים אפשר להגיד, אלה שאנחנו גרים במערב אנחנו לא כל כך זוכרים, באתיופיה היה אחרי התקופה שלו כמה שנים טובות, שנות החושך, בערך זה 500,000 גם מעל זה של דור שלם, נכחד בגלל החונטה הצבאית, שהגלות של אתיופים שנמצאים בחוץ לארץ זה תוצאה מזה, ואתיופיה איבדה דור שלם של צעירים ואינטלקטואלים שלקח הרבה זמן לשקם אותה. זה כתוצאה משהו שבזמן לא נתן ולא שחרר את השלטון. ושיש כאלה שכועסים עליו על זה, עדיין. אבל בצד השני שאני אומר שאת המודרניזציה, את השינוי שמתרחש באתיופיה, שהוא אחרי תקופה של מניליק, היילה סלאסי הביא. היילה סלאסי קידם את האוניברסיטאות, היילה סלאסי פתח בתי ספר. למרות שהיה קשה מאוד מישהו שמתפתח ומתקדם שמוריד אותו אחר כך, אבל היילה סלאסי פתח הרבה דלתות. כתוצאה מכך שאדיס שנמצאת היום, למרות שבתקופה של מניליק כששבנו את אדיס, אני מדבר בתחילת המאה ה-20, כיום למצב שהיא נמצאת בו, זה כתוצאה שהיילה סלאסי השקיע באדיס. והכי חשוב שמר את אחדותה של אתיופיה. הכי חשוב שמר את אחדותה של אתיופיה. הכי חשוב שהיה גאווה של אפריקה. אני אומר, למרות שלא כל כך סימפטו אותו כל מיני אנשים, למרות כל כך שהאשימו אותו בכל מיני דברים, כולם אמרו שהוא עדיין נחשב אבא של אפריקה. הוא הקים את אחדות אפריקה, ששם אותה באדיס אבבה. הוא היה גאווה של כל מדינות אפריקה וכל המנהיגים האפריקאים שבאו אחר כך. וזה לכן תמיד צריך להיזכר ולא להסתכל את הצד השלילי ביותר שלו. אני אומר לכם את זה כאילו שאצלנו בקהילה, גם במקומות אחרים יש הרבה ויכוחים על הנושא הזה. איך עושים את ערב היילה סלאסי? ואני ואיראן דיברנו על זה, שניסו לדבר עם איראן ולהגיד לו, איך אתה נותן במה להיילה סלאסי שהוא היה כל כך אחראי על מה שקרה באתיופיה? כי אתם הישראלים או האירופאים שנמצאים מחוץ לאתיופיה לא יודעים מה שקרה בתוך האתיופיה, את כל המאבקים שהיו בתוך האתיופיה. אני, בצד הזה שאני אומר, הדור שלי, שהוא גם הדור מעלי שכל כך התנגד לו כדי שיעזוב את השלטון, אני חושב שלראייה היסטורית ואחורה, גם להסתכל על היציאה שלו מאתיופיה, הביא דבר טוב לאתיופיה. פסיל, אני מודה לך מעומק הלב. Give thanks, give thanks, give thanks. אתה הזכרת את האיחוד האפריקני, אז צריך לזכור שלמרות שמדובר במונרך, וגם הזכיר את זה חגי קודם, מי בא אל היילה סלאסי? מי אהב את היילה? נקרומה, קוואמה נקרומה, שהיה סוציאליסט, ג'ומו קניאטה, נלסון מנדלה, האנשים הללו, לומומבה, אלה האנשים שעשו כבוד להיילה סלאסי, לא מכיוון שבתוך ליבם הם החליטו לדחות את השושלת הסולומונית, אלא עשו לו את הרספקט הזה, מכיוון שהוא זה שפעל למען איחודה של אפריקה, ובראש ובראשונה למען איחודה של אתיופיה,
שעד אז הייתה נראית כדבר בלתי ניתן לאיחוד. הנה אנחנו רואים את יוליוס נייררה מטנזניה. רואים את יוליוס נייררה? מזהים אותו? עם התלבושת, ה-one piece, one feet, מאו צטונג סטייל, made in Africa. אתם רואים? עם הספמפם. איזה אנשים. הוא ג'מה. והיילה סלאסי מחייך. נשמה. אוקיי. אז כן, אז הם באו אליו. והבינו שהוא באמת המאחד. עצם זה שהוא הצליח לאחד את אתיופיה, שזו מדינה בעלת יותר מ-80 עממויות, עמים ממש, שבטים, ניבים, שפות, תרבויות. ב-1963, הסוף של ה-60s, קנדי נרצח, אלדוס הקסלי מת מ-LSD באיזה בית חולים, לוס אנג'לס. אבל גם קורה דבר גדול. היילה סלאסי מגיע לניו יורק ונואם שוב מול האומות המאוחדות. קלדרון, גלה את עצמך. עולה שוב לבמה. כמובן שמולי קלדרון, שהולך לקרוא עכשיו את נאומו של היילה סלאסי מ-63 בניו יורק. עד. עד שינטשו את הפילוסופיה שמאפשרת לגזע אחד להיות עליון ולאחר להיות נחות באופן סופי ולצמיתות, עד שבכל מדינה לא יהיו יותר אזרחים ממדרגה ראשונה ואזרחים ממדרגה שנייה, עד שלצבע העור של אדם לא תהיה חשיבות רבה יותר מצבע העיניים שלו, עד שזכויות האדם הבסיסיות לא יובטחו באופן שווה לכל אדם ללא קשר למוצאו, עד שבאותו היום החלום של שלום יציב ואזרחות עולמית ומוסר בינלאומי יישארו כאשליה חולפת נרדפת אך לא מושגת, ועד שהמשטרים הנבזיים והאומללים שמחזיקים באחינו באנגולה, במוזמביק ובדרום אפריקה, בשעבוד תת אנושי, יתמוטטו ויהרסו, עד שקנאות ודעות קדומות וזדוניות ואינטרסים אישיים חסרי אנושיות שווים בעיניהם של בני האדם כשם שהם שווים בעיני גן עדן, עד אותו היום יבשת אפריקה לא תדע שלום. אנחנו האפריקנים נילחם. אנחנו נילחם. ואנו בטוחים שאנו ננצח כשם בטוחים בניצחון של הטוב על פני הרע. תודה רבה. דוקטור ז'יוואגו. בוב מרלי לקח את הנאום של היילה סלאסי ב-1963 מהאומות המאוחדות בניו יורק וכתב את השיר וואר. עכשיו על הבמה בוב מרלי, אנחנו רואים את הסרטון שלו, שר את השיר וואר. Until the philosopher which old one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned. איך הוא מחזיק, איך. וואי. חברים יקרים, בוב מרלי היה בן אדם שיש לו הרבה זכויות בהפצה של היילה סלאסי בעולם,
גם אם אתם ברוטס רגעי העמוק והחזק ואתם לא שומעים בוב מרלי, he is the man שהעביר אותו לכל העולם ולקח את הטקסטים שלו, דיבר עליו, סלאסי is the chapel, גיל רס is the father. אני קורא לגיל רסטה לעלות לבמה, רבולוציונר, אנרכיסט. עולה לבמה עכשיו גיל רס, אחד מהאורחים הקבועים בתוכנית חיים של אחרים בגלץ, שיסביר לנו קצת על הקשר בין היילה סלאסי לרסטפארי. באמת תודה שהגעתם, ומה שראינו אל עכשיו... תיקח לי את התפקיד, מה אתה מודה לאנשים שהם הגיעו? אני צריך להגיד להם תודה שהם הגיעו, ואז אתה תגיד תודה, וגם פסיל כבר אמר תודה גם כן, וזה שחגי ארליך לא אמר תודה על שום דבר. ואז, וגם ירון בהתחלה תודות. אוקיי. רס, בלי תודות. חייבים להגיד תודה לבוב מרלי לפחות. נכון. כי לולא בוב מרלי לא היינו נמצאים פה היום. לא כל איש פוליטי זוכה להאדרה ולהיות השראה למוזיקה שבעצם כבשה את העולם, מוזיקה שהגיעה מאי קטנטן בקראיבים, אי של רק 2.5 מיליון תושבים, ובזכות בוב מרלי שהוא האומן הכי פופולרי היה במאה ה-20 ועכשיו גם במאה ה-21 יכול להיות, אז המוזיקה של בוב שבעצם חושפת לעולם את תרבות הרסטה היא זו שגורמת לאיש פוליטי, כי הרבה מאוד אנשים פוליטיים שוכחים אותם, אבל את היילה סלאסי לא רק שלא שוכחים אותו, אלא שהעולם מתעניין בו וחוקר אותו ואוהב אותו, וזה בזכות הרסטפריאנס בג'מייקה. איך זה קרה שרסטפריאנס בעצם קבוצה קטנה שנוצרה, שהתחילה להתהווה בשנות ה-30. לא, כל פעם שיש לך איזה חשש לגבי עברית, אתה מסתכל עליי, רס, זה ערב חופשי. גם אני למדתי שכל בן אדם דובר אמהרית, יש לו את האמהרית שלו. אני שאלתי כבר שבועיים, אני שואל אנשים, אז איך בעצם אני אומר ערב טוב באמהרית? כל אחד אמר לי משהו אחר. אנדמנט משהו, לא. אנדמנט מצ'ו. בקיצור, אמרו לי את כל... אז הבנתי שכל בן אדם יש לו את השפה שלו. לך יש את השפה שלך, ולא לתקן אותך יותר. לרסטפריאנס, כן. אז איך הרסטפרי, איך הוא הגיע להיות דרגת אל שם? הרסטפריאנס מדברים גם כן בשפת הפתווה, שהיא שפה מדהימה. איך כל זה קורה? זה דבר שהוא קשור לעבדות, קודם כל, כי ג'מייקה רק ב-1832 בעצם מפסיקה העבדות בג'מייקה. עד אז העבדים שנמצאים בג'מייקה שהגיעו ממערב אפריקה, הם בעצם לא השתתפו בכנסיות הנוצריות שהלבנים הקימו באי. לא רצו שהם פתאום יחשבו שהם שווי זכויות ויושפעו בעצם מהדת הנוצרית. ולכן עד 1832 הקבוצות העבדים שהגיעו מאפריקה בג'מייקה בעצם קיימו את המסורת שהם הביאו מיבשת אפריקה. באיזשהו שלב, ב-1930, כאשר היילה סלאסי הוכתר לקיסר, כל השחורים בעולם התחילו להסתכל לכיוון אתיופיה. יש כמה שחורים שלו אגב. כמה שלו. מה זה קול? קול. אפשר להגיד שזה היה מין סוג של התלהבות ושל שחרור וסוג של אמנסיפציה ראשונה של השחורים שנמצאו גם בעבדות בארצות הברית וגם באמריקה הלטינית וגם בקראיבים. בכל אופן, דמות מרכזית הולכת לשחק את התפקיד של ההשראה לרסטפרים, וזה מרקוס גרווי. ג'מייקה נתנה לנו המון דמויות מדהימות במוזיקת הרגע, אלו שנלחמו בזמן הקולוניאליזם הבריטי בג'מייקה, שנלחמו נגד הבריטים, נאנו וסם שרפ. אבל מרקוס גרווי, שנולד
50 שנה מאז סיום העבדות בג'מייקה, הוא זה שבעצם כאשר הוא נהפך לפן אפריקניסט, וזה אומר מישהו שחושב שכל השחורים בעולם צריכים להסתכל לכיוון אפריקה ולדאוג לעצמם, כאשר הוא הגיע בשנות ה-20, 1920 לארצות הברית, הוא הצליח להקים קרוב ב-37 מדינות עשרות תאים בעצם של אפרו-אמריקאים, מה שקוראים להם היום, שהם הסתכלו לכיוון האמנסיפציה שלהם. וזו הייתה בעצם הקבוצה הכי גדולה של אפרו-אמריקאים בתקופה הזו, בשנות ה-20 בארצות הברית, שיצאו לרחוב והביעו את הרצון שלהם בזכות מרקוס גרבי להכיר בהיסטוריה שלהם. ומרקוס גרבי דיבר על כמה דברים, הוא דיבר על repatriation לאפריקה, זאת אומרת החזרה לאפריקה, Africa is for the Africans. הוא אמר את הנבואה שהיא בעצם נתנה השראה לרסטפריאנס בג'מייקה, תסתכלו לכיוון אתיופיה, שם יוכתר מלך, והמלך הזה יהיה הגואל של העם השחור. והוא גם הסתמך על פסוק בתהילים למ"ב שאמר כוש תפתח את ידיה לאלוהים. המשפטים האלו, הדמות של מרקוס גרבי, זה שהוא הקים חברת ספנות של ספינות שתפקידם היה להחזיר את האפרו-אמריקאים, את השחורים מכל הקראיבים ומארצות הברית לאפריקה. הוא קיבל את הכינוי של הבלק מוזס ואפילו יותר מאוחר של הרצל שחור, והוא באמת נתן כדוגמה את הציונות ואת היהודים, והוא בעצם גם האבא של מה שנקרא הציונות השחורה, הדיאספורה השחורה שחוזרת לאפריקה. בכל אופן הוא הסתבך עם זאת אומרת, ה-FBI לא אהב את מרקוס גרבי, קלעו אותו, אבל בג'מייקה כבר בעצם נוצר הניצוץ הזה שאצל הרסטפרים בערים, כאשר הם חיים באי שהכל כנסיות נוצריות לבנות, הם בעצם השתמשו במשפט הזה הנוסף של מרקוס גרבי, בואו נסתכל על האלוהים שלנו דרך משקפיים שחורות, כי הלבנים מסתכלים על האלוהים שלהם דרך משקפיים לבנות, והגיע הזמן שאנחנו נסתכל דרך משקפיים אתיופיות. ואז מה שקרה זה שבשנות ה-30 כבר בזכות גם כן כמובן ההכתרה של היילה סלאסי באתיופיה, ובזכות קרב עדווה שהאתיופים ניצחו, כבר ב-1897 כשהיה את הקרב הזה נוצרו כנסיות קטנות שנקראו אתיופיאניסטיות בארצות הברית ואפילו בדרום אפריקה. בזכות הקרב עדווה הזה כבר ב-1890 נוצר התנועה הזו של כנסיות בעצם אתיופיאניסטיות, וזה המשיך לתוך ג'מייקה. עכשיו העניין אומר אם אני מבין אותך נכון, היילה סלאסי בעברית, היילה מהמילה כוח, חיל, סלאסי זה קרוב, זה 3, כוח השילוש. אז פה הרסטפריאנס, לא מספיק שהוא נגוס נגסט, שהוא מלך המלכים, וגם כשאומרים מלך המלכים, אז כבר לקיסר יש את המעמד של אל בעיני האתיופים, אלא שבג'מייקה, דרך הנבואה של מרקוס גרבי, שהרסטפריאנס מקבלים בג'מייקה, הוא הופך להיות השילוש בעצמו, זאת אומרת, הוא הבלק ג'יזוס, לא רק הבלק, הוא לא רק הרצל השחור עם כל הכבוד. אגב, די דומה להרצל בתמונות מסוימות. מי שבאמת, אפשר לראות ככה דמיון וזה. אז בוא נאמר, להרצל זה לא הייתה השאיפה להיות, I want to be the black הרצל. עוד שלכו תדעו, אולי זה כן. I want to be the black Jesus. עכשיו, הוא היה שם אל, וכשהוא הגיע לג'מייקה ב-1966, גיל, האנשים שקיבלו אותו, אלה שאנחנו רואים מאחוריך, תראה מה זה, טירוף. תודה לאסף סמילן שגילה את המאגר תמונות הזה באינטרנט ושלח לי את זה בלינק. שלח לי את זה בלינק.
אם כן, האנשים האלה שמחכים כבר להיילה סלאסי, גיל, בשדה התעופה ב-1966 בג'מייקה, מקבלים אותו כאלוה בשר ודם, והוא יודע את ג'ה זה. רסטפארי, כאשר רסטפארי נחשב גם לראש תפארת. כי הרסטפארים מאוד קשורים לתנ"ך, מאוד קשורים, הם אומרים read a chapter a day, אבל התנועה הרסטפארית בעצם נתקלת בג'מייקה מהרגע שהיא התחילה לקום בהתנגדות מאוד חריפה של הממסד, ורק ב-1962 בעצם ממשלת ג'מייקה שולחת משלחת לאפריקה, משלחת רשמית עם 4 רסטפריאנס מג'מייקה, ותפקידם לבדוק את האפשרות של ג'מייקנים לחזור לאפריקה. זה קורה ב-1962. הם פוגשים את היילה סלאסי ובאמת מזמינים אותו לבוא לביקור בג'מייקה, והוא מגיע ב-1966. הוא מגיע ויש שתי גרסאות מעניינות. אתיופים אומרים שהיה גשום, ואז כשהוא ירד מהמטוס נהיה בהיר, ובג'מייקה, האנשים שהיו שם, אנשים שמבינים מה שנקרא, היה בדיוק ההפך. ירד גשם זלעפות, היה, איך קוראים לזה? מה ההפך מגשם? לא צריך להגזים. אין בצורת בג'מייקה, אבל לא ירד גשם תקופה מסוימת. בג'מייקה יורד גשם כמעט כל יום, זה קצת סיפור. ופתאום הוא יורד, בומבה יורד מהשמיים, נפתחים השמיים, יורד גשם. גם היום דרך אגב, גם היום. היה איזה מין מזג אוויר כזה מוזר, פתאום התחיל טפטף, נהיה נייס, היה כיף לצאת לרחובות. זה משהו עם סלאסי, אני אומר, היילה סלאסי. חגי אמר לי בשיחה פרטית, הוא אומר, אל תקרא לו סלאסי. נקרא לו ג'ה. נכון. טוב, הנה הביקור. בוא נראה, גיל יקר. עכשיו, בוא נגיד עוד כמה מילים על הרסטפריאנס. בכל זאת, הרסטפריאנס לא מחשיבים את עצמם כדת. religion בשבילהם זה religion, לא, בסדר. שקר. לא, אני לא מוכן לזה. שנייה, חשוב מאוד להסביר עוד כמה דברים. לא, אני לא מוכן לזה. למה לא? כי אתה לא תעשה אדבוקציה עכשיו לדת הסטפריאנית, שהיא דת. שהיא לא דת. מי שאומר על מישהו בשר ודם שהוא God, living God, ever living God, birthright ruler, the conquering lion of the tribe of Judah, elect of God, ever living God, זו דת. Wake up, it's a religion. גם הרסטפריאנס היום רואים בו כגואל, כסוג של סמל, של נביא, שבעצם נותן את הכוחות, כן, כוחות מול הממסד, מול בבילון. הרסטפריאן הם לא דת, הם לא כת, אין הנהגה, אין תפילות, אין חוקים, זה משהו אינדיבידואלי, אני והעולם והטבע, וזה היופי, לא קשה להיות רסטה, זה עניין שבלב, לא צריך צמות, אתה מבין? מעולה. לא צריך צמות, את הגרדלוקס, לא חובה לעשן גנג'ה, למרות שהרסטפריאנים הם הראשונים שדיברו על קנאביס, על הטוב שבקנאביס ועל מה קוראים היום קנאביס רפואי, אוקיי? ולכן הרסטפריאנס היום נמצאים בכל מקום בעולם. יש קבוצות שקוראים לעצמם רסטפריאנס שממשיכים לנגן רגע, הרגע עדיין חי, הרגע עדיין מביא את המסר הזה של הרסטה, שהוא סך הכל מסר love is Africa, love is hope, love is vision, ו-love is religion. זה unity, זה כולם ביחד. ו-love is religion. מה שהיה פעם רק לשחורים, כשמרקוס גרבי דיבר על אפריקה for the Africans, היום בזכות הרגע יש את היוניטי, וגם לבנים וגם שחורים מוזמנים להיות רסטה ויכולים להיות רסטה. רגע, לא, רס, זה התפקיד שלי, מה אתה מרים להנחתה? כדי להוכיח שזה לא סתם דת, אלא דת עם המנונות ושירים קדושים, אנחנו כינסנו את הרסטפריאנס, ההיברו רסטפריאנס, אלה נכון, לפני זה, נכון, מדידו. קודם נראה את הנחיתה
של היילה סלאסי בג'מייקה ב-66. 1966. בוא נראה את זה. גיל רס וערן סבג מפנים עכשיו לסרטון שאומר ללא חשש מהגשם הכבד, קהל רב ממתין בשדה התעופה שבקינגסטון להגעתו של אגדה שעודנה בחיים. עבור חלקם מדובר במלך במלכים, אריה יהודה, אפילו באלוהים, אבל עבור הרוב הוא אדם שזכה לכבוד ולהערצה בקרב הג'מייקנים. אריה יהודה. אל תוך קבלת הפנים המלהיבה, הרוגשת והעצומה ביותר שנראתה בג'מייקה אי פעם עבור אדם מפורסם, הוד מעלתו היילה סלאסי הראשון, קיסר אתיופיה, הגיע. וכאן הם מראים את התמונות מהנחיתה של סלאסי בארץ, בג'מייקה כמובן, ואת ההמון הנרגש שמסתכל עליו ורץ לעברו. בסרטון הזה שצולם ב-1966, הם רואים הקהל השתולל בהתרגשות עצומה, פורצים את שורות החיילים והמשטרה, ונוערים אל מסלול הנחיתה להוטים להרעיף את חיבתם על הקיסר. וזה מה שקורה בסרטון הזה. המוני בני אדם מתקבצים ליד המטוס של היילה סלאסי. ועל הבמה, 12 Tribes of Israel. Out of the mouth of babes and sucklings, I do all the string to steal enemies and the adventurers. With thy new name, O Jah, Rastafari. Jagatani terrible among them, he did no like Johnny. Yes, I knew name Jagatani terrible among them, he did no like Johnny. For when we call him Rastafari, watch how we can tremble. He did no like Johnny. For when we call him Rastafari, watch how we can tremble. He did no like Johnny. For it's a new name, precious name, new name Rastafari, new name, precious name, new name Jah Rastafari. So long Rastafari call you, so long. So long Rastafari call you, so long. For the enemy surround you, trying to devour you. So long Rastafari call you, so long. So long Naya Bingi call you, so long. So long Naya Bingi call you, so long. For the enemy surround you, trying to devour you. So long Rastafari call you, so long. Right on Morning Star. You can't go to Zion with a carnal mind. No, you never go to Zion with a carnal mind. You can't go to Zion with a carnal mind. Carnal mind has to stay behind. For I don't want no carnal mind. Ethiopians walk in Jah righteous
in the righteous ways. Ethiopians walk in the righteous ways, the righteous ways, to watch and pray for I don't want no carnal man. Hola Mount Zion is a holy place, no sins cannot enter there. Hola Mount Zion is a holy place, no sins cannot enter there. So let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, oh, for us. Holy Mount Zion is a holy place, you can't feel no evil there. Holy Mount Zion is a holy place, no sin cannot enter there. So let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, oh, for us. Holy Mount Zion, yes, cannot enter there. Holy Mount Zion is a holy place. So let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, oh, for I. במועדון התיאטרון שביפו, ערב היילה סלאסי בגלץ, הם מנגנים מה שנקרא סאונד סיסטם, הרכב של רגעי. 12 Tribes of Israel. ישראל. וזה בעצם, אלה הם רסטות, אלה הם רסטות. אז אם יש הורים בקהל, אלה רסטות, זה אנשים נחמדים, הם נחמדים, יש להם שיער, יש להם זקן, אבל הם מותק, רסטות, רסטות, יהודים. אז, אוקיי. בסופו של דבר אנחנו מגיעים לסוף, ואנחנו בשלישון האחרון של הישורת האחרונה, לפני הישורת האחרונה באמת, מה שאומר שאנחנו אוטוטו מסיימים. אני, ככה יצא, גם חייתי בתקופתו של היילה סלאסי, הייתי בין 4 ימים בדיוק, כאשר הוא נרצח. הייתי ככה עוד טהור, זה לפני שעוד נכנסתי בבריתו של אברהם, עוד יכולתי לבחור, אבל בסוף בחרתי להישאר בג'ודאיזם, כמו סלאסי, בחר להיות יהודי, אבל ב-27 באוגוסט 1975, אחרי שהמהפכה שהתחילה, המהפכה של 74, שהתחילה, במובנים מסוימים אנחנו גם דילגנו על המהפכה של 1960, מהפכה שהתחילה מאיזו התעוררות אינטלקטואלית, והרבה בזכות היילה סלאסי עצמו, לא הזכרנו את זה, אבל הוא השקיע, הזכרנו את זה בצורה, אני אגיד את זה עוד פעם, הוא השקיע המון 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 בחינוך, כמו שפסיל סיפר שהוא היה נותן לילדים ביר, הוא גם היה נותן כסף ומתנות לילדים שהחליטו ללמוד, הוא פתח אוניברסיטאות, הוא שכלל את התיאטרון האתיופי, הוא הביא תרבות, תרגומים, מוזיקה, למרות שבתקופות מסוימות הוא אסר להדפיס ויניל, טוב, הוא ידע שגם גל"צ ייפטרו מהוויניל באיזשהו שלב ואין מה להשקיע בקליט. אז כן, קיסר, כל מנהיג יש לו מתנגדים, ואחרי שהדרג, החונטה הצבאית, השתלטה על המהפכה, כמו שעשו הבולשביקים למהפכה הטובה, שגם הם היו קצת טובים הבולשביקים בעצמם, כשהוא היה במעצר בית בארמון שלו, אחרי שכבר הוצאו להורג בכירי משטרו, שהוא כבר זקן ולא כל כך נקרא לזה באחיזה בקרקע המציאות, באישון לילה, כך מספרים, נכנס הרוצח הנפשע מנגיסטו היילה מריאם,
מספרים עם כרית, וחנק את הקיסר בין ה-83 למוות. לא זאת בלבד, אלא שהם החליטו לעשות לו קבורת חמור ולקבור אותו תחת שירותי הארמון. ממש כמו שעושים, היילה סלאסי זה דמות כל כך טרגית, כי הוא שייך לאיזה עולם ישן, למרות שהוא רצה להביא את המודרניזם לאתיופיה. הוא בעצם שריד של עולם ישן, וגם הנקמות והסוף של אנשים מן העולם הישן זה כמו הרומנטיקה הזו, הנוראה הזו שאני מתאר אותה עכשיו. יש לי מזל גדול שהאנשים האלה הסכימו להגיע לפה ולסיים את הערב, כי בכל הצרות יש שיר רגעי מפורסם שאומר Africa must be free by the year 1983. אז לפי כל החישובים עברנו את תשמ"ג. Africa is not free. מה? מי אמר? מישהו שאל? 1983 עברה, אבל אנחנו מצפים ומייחלים שזה יקרה, כי אפריקה זה לא רק השחרור של אפריקה, העולם הוא אורגניזם, כל עוד יש בו מקום, אפילו לא קשור אלינו, שהוא חולה, העולם כולו חולה. ולכן, אם יש משהו שיכול להניח את הדעת ולפתור את התחבולות והמכאובים של החיים, כמו הרצח הנורא של היילה סלאסי, כמו הטעויות שהוא עצמו עשה, זה הניגון. וכאן נמצא יאיר דלל, איך אומרים? שריד ראשון לערב הראשון שעשינו על אהרון דוד גורדון. נמצא פה הקדוש, הצדיק, האהוב, יוסי פיין, וחברים יקרים, התפללתי שזה יקרה, התפללתי שהוא יגיע לג'ם, לחזרה, והיום יש לנו זכות גדולה, הבאטה בריון. זה הרכב מיוחד, especially for היילה סלאסי ו-for you, פועלות ועמלים ועיקרות ורוקחים. יאיר דלל, יוסי פיין והבאטה בריון מנגנים עכשיו את אחד הקטעים המופלאים שלהם ביחד.
הבת בריהון המוכשר מאוד ששר כאן, יוסי פיין על הבאס, יאיר דלל על האוד. מתחבקים על הבמה, אומרים שלום לערן, ואנחנו מתקרבים לסוף הערב. קולוניאליזם, אימפריאליזם, ויב תומאס סנקרה, ויב סמורה משל, ויב היילה סלאסי. אז אני רוצה, מי? מה? אוקיי, בסדר. אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם שהגיע לפה. אני רוצה להודות לירון דקל ולגלי צהל. נו, מה לעשות? חכים, זה אחר כך, נדבר אחר כך. רסטלה, נדבר אחר כך. תודה רבה לגלי צהל. שידור ציבורי לפועלים הוא הדבר, והוא מה שמאפשר לנו לעשות את זה. ירון, ביג אפ. תודה רבה למאיה להט קרמן, ראש מחלקת התוכניות, לעורך הראשי של הערב איתי זילבר, למפיק הראשי של הערב צורי רוקח, לאחת והיחידה אחינועם קפון, סופרג'יסטית, טוטל אמפרס. תודה רבה לקומונרית מקבוצת שילר, יובל שילר. איפה היא? למעלה. פגז של עבודה. תודה רבה לחגי ארליך. תודה רבה לפסילה גסה. תודה רבה לגיל רס. That I love him more than words can tell. אני לא הייתי ממליץ לאנשים לצאת בזמן התודות, כי זה הבומבה, זה השוס. זה השוס. תודה רבה לשמולי קלדרון בחפירות במקדוניה. תודה רבה ליוסי פיין, ליאיר דלל, לאבטה בריון, לאמיר זוסקוביץ' שהגיע מכליל, לאנסמבל אדיאבו, ליעקב לילי, לתספיה נגטו, לאילן מערת, לסולומון קהתי, ל-12 Tribes of Israel היקרים, שהם רוי זומר, אסף סמילן, שי סטמן, משה דידי, אייל קונגו, אל תחפשו את השם קונגו בספר הטלפונים, דור ולן, שחר גלייזר וגבריאל פריזם, לעידן אייג'ה סולומון, לפרויקט הזמרו, שזה סולומון מרשה, גטה הון, מלדה, אנדרי אילין, עידן תולדנו, אביתר חרמש, גונן וייזל, פסיקה אלמו וגביה תגניה. אני רוצה להודות לאחי הצעיר הקטן המתוק אייל סבג, שהוא עיצב את הכרזה, עבד עליה הרבה מאוד, יחד עם חבר שלו עידן זכאי. כולם באו בהתנדבות, גם אתם באתם בהתנדבות. אני רוצה להודות לחברי מועדון התיאטרון, שהם היו full respect, ממש נתנו מעצמם, וזהו, תבורכו, ונתראה בערב הבא ומה שיהיה. בלס.